זאת היראה. כן. בקיצור, אומר שאדם לא צריך להתבייש. לא צריך להתבייש כשאתה עושה מצווה. הבנתם? היה פעם יהודי אחד הולך ברחוב, הגיע הזמן תפילת מנחה. וואו, מה לעשות? אמר, יש פתרון טוב. הכניס לחדר טלפונים, סגר את עצמו והתחיל לקחת הטלפון ביד והתחיל להתפלא. השם שלנו, ואנשים עומדים בתור, דופקים. שירמה טוב, מה אתם רוצים בני, כן? טלפונים, חדר קטן של הטלפונים, נכנס שם, החזיק את הטלפון, והתפלא, ישב שפתיים תפתור ויגיד תילדים. עכשיו חושבים שהוא מדבר, מה? המשיה עומד ומתפלא, היו צועקים עליו. אף אחד לא הרגיש. מעל תבוש, אמרתם, לא להתבייש, לעשות מצווה, אל תתביישו. כן. זאת היראה, תמשיך, תגמור את זה. זאת היראה שאנחנו בביראה, אתה, והיינו יראת חטא, היא כמו חלק מיראת הרמות שזכרנו כמו מין בפני עצמו. והיינו כי הנה, עניינה הוא שיהיה אדם ירא ודואג תמיד על מעשיו, פן יתערב בהם איזה שמץ חטא, או פן יהיה בהם איזה דבר קטון או גדול. תגידו, אשרי אדם מפחד תמיד, צריך להיזהר שלא להיכשל. והנך רואה היחס הגדול שבין יראה זו ויראת הרמות שזכרנו, כי התכלית בשניהם שלא לעשות דבר נגד רום כבודו יתברך. אמנם ההבדל שביניהם, שבעברות תחשב כמין אחר ובשם אחר תיקרא, הוא יראת הרמות הוא בשעת המעשה, או בשעת העבודה, או בשעת העבירה, ראינו או בשעת שהוא עומד ומתפלל או עובד, שאז יבוש ויקלם, יראה שביעד מבין רום כבודו יתברך, או בשעה שמזדמנת עבירה לפניו, והוא מכיר בה שהיא עבירה, שיעזוב מלעשותה. למענו שלא יעשה דבר למרות עיני כבודו, חס וחלילה. אף, יראת החטא, היא בכל עת ובכל שעה. שהנה בכל רגע הוא ירא, פן יקשר, יעשה לכם, דבר. אשרי האדם מפחד תמיד. כל פעם שאתה הולך, תחשוב שהקדוש ברוך הוא מצווה עליך תורה. לא להסתכל במקומות אסורים, לא לדבר דברים אסורים. כל פעם השם עומד עליך, לשון הרע לא לדבר, לחילות לא לדבר, להסתכל במקומות שמותר, תסתכל, מקום שאסור להסתכל. לצערנו הרב, הרבה היום הולכים בצורה כזאת. אחד אמר לי שתלמידי חכמים וצדיקים לא ילכו ברחובות בקיץ הזה גם. יש ממש הולכים חצי ערומות. שברבי עקיבא, אני מכיר אברכים שמהבית רוצים ללכת את המקום וצריכים לעבור דרך רחוב רבי עקיבא, הם לא הולכים לשם. חשש לראות נשים קצת. נשים בבני ברק בדרך כלל. הם עושים סיבוב ארוך בסמטאות. אבל בדרך כלל ברחוב רבי, בבני ברק לא הולכים נשים בצורה חוצפנית. לא, אבל לבושות מאוד מודרניות, כן. זה לא נורא, אבל מנכ"ל הולכים בצורה חוצפנית. המודיען לא עושים ככה. רק כן נקראת יראת חטא, כי עיקרה יראת מן החטא שלא ייכנס ויתערב מעשיו מחמת פשיעה והתעשות ומחמת עיניו. יהיה באיזה דבר שיהיה, והנה... תמיד, כל דבר שאתה רוצה לעשות, תגיד, הקדוש ברוך הוא רואה אותי. לא היה מסיפור עם החפץ חיים, שם רואים אותך, אמר את רואים. השם רואה אותך תמיד. יודעים את הסיפור, לא? פעם אחת היה נוסע עם מישהו, והעגלון הזה יהודי היה נוסע איתו, אז ראה איזה תפוחים, עמד בצד, לקח קצת תפוחים, אז הוא צעק לו, רואים אותך, רואים אותך. אז הוא בא, מהר נוסע, חייך אומר, איפה רואים אותי? אומרים לי, למעלה, רואים אותך. אז זה נאמר, אשרי אדם מפחד תמיד. כשאדם מפחד תמיד. ושוב, זה כמו אמר לך, הוא בדיבר טראקטית. כי אפילו בשעה שאינו רואה המכשול נגד עיניו, צריך שיהיה ליבו חרד וקיבלו פן תמודו לרגליו, והוא לא נשמע. ועל עירה זאת, אמר משה, בן עולם השלום ובבו, תהיה עירתו על פניכם וביתי תחת האו. כי זה עיקר עירה, שיהיה אדם יראה ומזדעזע תמיד, השלוש תעשו עירה זו ממנו, וידי זה ודאי לא יבוא דרך. תמיד, תגיד, תגיד, רואים אותי. זהו. וישעיהו אמר בנבואתו, ואיזה הביט אל עני, איזה הביט אל עני ונחה רוח וחרד עד דברי. ונביא המלך ישבח בזה, ואמר השרים רדפוני חינם ודבריך פחד ליבי. לא, כוונה פחד, טוב, נפסוק קודש מניין.